ערב טוב רב בויסאי. דידי נשמע סימי מרזוס מוסמורדכי. אז אני אספר לכם על וואי וואי. רב וואי וואי חזר היום. הוא לא רצה ללכת, איך קוראים לו? יעקב יוסף. הוא לא רצה ללכת, הישיבה שלו עשתה טיול, שלוש ימים, הוא לא רצה ללכת כי יפספס את הדף. אני הכרחתי אותו, אני אמרתי לו, הוא חייב ללכת, ברוך השם הוא הולך, אבל הוא כאן. אתם תשימו לב, הוא נמצא כאן בשיעור בערב. וואי וואי, מאחור, מה זה, מהעיפרון הכחול. והוא מגיע בבוקר גם. כן, בסדר, והוא גם בלימוד, הוא תותח. גם מועיל מהזה, גם מועיל מהבו. רבו ישי, הרבה פעמים אני מדבר על זה, זה אחד מהדברים שמעצבנים אותי קצת, שאנשים קונים הכשרי בדץ, רק בדץ, רק כל מיני הכשרים מאוד מאוד חזקים, שמים את זה בתוך העגלה וגונבים את העגלה הביתה. הם קונים רק את המוצרים הכי טוב, ובסוף גונבים. אז מישהו יגיד, או, מי אמר שזה גניבה, אולי זה, הם, אולי מרשים להם. אז עכשיו היום מישהו שלח לי... כן. מה אתה אומר, סרוליק? אני ביתי, חרים. כתוב בתורה, לא תגנוב, לפני שבת עושים עגלות, לא מחזירים עגלות, זה ממש גניבה. ובשום התורה, כל הגונב. הדיברות, כתוב לא תגנוב, אתם גונבים, גזל גמור. התורה הקדושה כתוב. טוב. יופי. רבו ישי, אנחנו עוזים כאן בסוגיה של... סוגיה חדשה. תם ומועד, אתם, הרבה מכם לא הייתם כאן בתחילת המסכת שלמדנו אותה, תם ומועד, זה דף צדיק, עומד בייז, תון רבונו, שש שורות מלמטה. יש תם ויש מועד, כולם מכירים מהחיידר, תם ומועד. אבל מה שלא כולם מכירים זה, את הנפקמינה ביניהם, חוץ מזה שתם שלם רק חצי נזק ומועד שלם נזק שולם, או... תם משלם מגופוי, מועד משלם מנעלי, מה זה אומר? זה אומר שהתם רק משלם כמה שהוא שווה. אם הוא שווה 500, הוא משלם עד 500. זהו. אם העזק היה, כמו שכתוב למעלה, 1,500, אז הוא משלם, תודה, עד 500. אבל אם הוא מועד, אז הוא משלם מנעלי. אם השור שווה 500, הוא משלם את השור 500, וגם את השאר הוא משלם מהכיס שלו. אפילו... מהנדלן הכי טוב שיש לו, מעלי, זה אומר אפילו מעלי, אפילו מהקרקע הכי טובה שיש לו. זאת אומרת, הגמור, תונו רבונן, שור תם שהמיס והזיק. זה, הוא היה תם, והוא הרג בן אדם. עכשיו שהוא הרג בן אדם, אז מה, לא אוכל? צריכים להרוג אותו. והזיק, ואחר כך, אחרי שהוא הרג בן אדם, הוא הולך וגם עשה הזק. אז מה עושים? דונו נויסוי דיני נפושויס, קודם דנים אותו על הנפש, ואין דונם, זאת אומרת, הורגים אותו, ואין דונם, אוי, סוי דינם מומנס. לא, הוא לא צריך לשלם, למה? קודם כל, הוא הרג בן אדם, אז על זה צריכים להרוג אותו. עכשיו הוא לא שווה כלום, אז אין מה לעשות דינם מומנס. הרי לא לוקחים מכל בכל מהבעל הבית, מהכיס שלו, רק מהבהמה. והבהמה מתה, והיא לא, היא אסור בהנו, אז אין כאן כלום. מועד שהמס והזיק, מה קורה? מועד שהרג ואחר כך הזיק, אז זה כבר לא משנה. דונם, אוי, סוי דינם מומנס. כי מכל בכל זה יוצא מהכיס שלו על הבית, זה לא קשור לשור בעצמו. וכל זה מדון מויס הוידין לנפושויס, אפילו שהנפושויס היה קודם, לא משנה, אפשר לדון את המומנס קודם, אחר כך את הנפושויס. קודמו ודנו הוא דין לנפושויס. מה קורה אם הלכו והקדימו, ודנו את השור הזה נפושויס? אין כל זה מדון מויס הוידין למומנס. אז לא חוזרים ועושים דין למומנס. השאלה היא למה? שואל את הגמור וחיקות בו ודנו דין נפושס. בסדר, הורגים את השור. מה יהווה? להדר ולדני דינמי מומנס. הרי הבעל הבית צריך לשלם הכיס שלו, אז מה אכפת אם השור מת או לא מת? אז מה התירוץ? זו שאלה מאוד קשה. אם לא אכפת לנו מהשור, ואנחנו הולכים רק לפי... אתה יודע מה שאתה מזכיר לי באמת? סיפרתי את זה באנגלית, אני אספר לכם. כי עכשיו בבובה כמה זה יצא לי. הייתי לפני, לא יודע, 15 שנה עם הילדים שלי ב... אורלנדו, פלורידה, בדיזני. ואמרתי, אז הייתי עושה דף יומי קצת, אמרתי, אני אסחוב עכשיו, גמרא שלמה, וזה. אז קראתי את הדפים של זה, מהגמרא, והלכתי כמו עיתון. הייתי בתור, פתחתי, למדתי. הנה אתה, אני רואה, ממש ככה, יפה. זה? עם דפים ככה? כן, וואו. עשיתי לרוסיה לכל מיני מקומות.
למה אבל אין לך את זה בספר? טוב, נדבר על זה אחר כך. אפשר לדבר עכשיו, נו, למה? למה? תספר לנו, אולי זה ייתן לנו חיזוק. כל מקום, באוטובוס, בכל מקום יש לי את זה ואני יכול לראות. ובכל העולם. אין לך פלאפון לא קשר, כנראה. כי היום יש כזה, יש, לא צריכים... טוב, אבל איך אתה מסתדר עם הדפים? זה לא מתבלבל לך? בייז, דלת, גימל, יש סדר לדבר. יש קורס, אחר כך הוא מעביר משהו. וואו, אז אני, ככה, אני, פעם אחת בשעס עשיתי את זה. אבל אתה כל השעס, יפה מאוד. אומר, אז איך אתה, מה, זה מסתדר ככה? טוב, שאלה אחת, אני אבוא לבית יום אחד לראות. אז אומרת הגמור, אומר רוב, אז מה עושים כאן? מה אכפת לי אם הורגים את השור הזה? תכלס, הבן אדם צריך לשלם על המומנס מהכיס שלו. אומר רוב, השכחתינו לרבונו דבי, רב דיאס וכאמרה, מה אני, רב שמעון התימני. זה חוזר למחלוקת שהיה לנו עם רב שמעון התימני ורב עקיבא. דו אמר, מה אגרוף מיוחד שמוסר לעדים ולעדים? אגרוף, מישהו הכניס בוקס לחבר שלו, צריכים להביא את האגרוף הזה לבזדין, העדים צריכים לראות את זה. אלמו בעינינו מדינה דבי דינו, צריכים הערכה, הבזדין צריך להסתכל על האגרוף ולהגיד, אם הוא בן אדם קטן, יש לו אגרוף כזה, זה לא יכול להיות, בן אדם לא מת מכזה דבר, כן? בוא נראה, יושי היה באמצע, הוא דיבר איתי על משהו שהוא רוצה לעשות כאן. כן, אתם מסכנים, אתה מגיע מכל אוכל. אף פעם לא היה שמיים, נכון? איך? לא היה שמיים פעם, הבייסדים בעצמם היו השמיים. כן. לא, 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 יש, יש. יש לפעמים שצריכים מומחים, כן, הם לא מומחים לכל דבר. אבל כזה דבר אנחנו צריכים לראות, אנחנו נראה, כאילו, אפשר גם להשתמש בהיגיון. אתה רואה שהוא הכניס לו מכה עם פטיש פלסטיק. זה לא משהו שהורג בן אדם, זה לא... ילד קטן שבחור בכזה גובה ויש לו יד כזה קטן, הרג אותו. לא הרג אותו, אז משהו אחר קרה כאן. כנראה זה לא היה מהאגרוף. אלמה בינינו אומדנו דבי דינה. אז מה זה אומדנו? זה הערכה. לראות האם הכלי הזה הרג או לא הרג. וכיוון נגמר דיני לקטול או... לא אם האשינן לילדו אומדנו דבי דינו ולא אם האנינן לדיני. כתוב כאן משהו ממש, היינו חושבים שזה מוזר, אבל זה גזיר סקוסוף, שמה? הרי צריכים לראות אם השור הזה היה מספיק כוח, מספיק זה לעשות את הנזק שהוא גרם. אבל אנחנו הולכים מיד והורגים את השור הזה, מיד. למה? כי בן אדם שרוצח, אז לוקחים אותו על המקום, לא מחכים, כמו בחוץ לארץ, יש בן אדם שנידון למיסה, הוא יכול לשבת בכלא 20 שנה, death row קוראים לזה. יושב ויושב, הוא עושה עוד משפט ועוד משפט וחוזרים. לא, כאן כשהסנהדרין בזדין אומרים זה חייב מיסה, לוקחים אותו מיד, טק טק טק, הורגים אותו. נגמר. לא אם האשינן לאומדנה לבי דינו ולא אם האנינן לדיני. אז למה לא עושים את זה מיד? למה? מה אתם חושבים? אינו ידין. זה לא טוב לבן אדם לשבת ולחשוב שזה, והוא מתחיל לעשות על הלוח שלו עוד איקס ועוד יום ועוד יום. שלא יהיה לו צער בלחיים, כן? ואף תראה, כמו איכו, נגמר הסיפור. אז מה הקשר לשור? שור יודע שהוא הולך למות? בתירוץ הוא, שזה לא משנה אם, זה, אם יש לזה ספור או לא, שור דומה לאדם, וגם בהלוכה הזאת, ועושים את זה מיד. ולכן אין זמן להביא הערכה ולדון אותו בדין מומנס, אז לכן אין דין מומנס. ואמינו לו, ואני אמרתי לו, אומר רוב, אפילו תהיה מרבה קיב, לא צריכים להגיד שזה הולך לפי רב שמעון התימני. זה יכול ללכת אפילו לפי רבי עקיבא אחר בעי סקינון, כי גויין שבורח, לפני שקרה דין תוירו, אז הבעל השור ברח. והרי הבעל השור צריך להיות שם בדין, נכון? צריך להיות בדין. היא בורח, כי לא דנו דין לפושויס, איך דנין לא דין למומנס ולא בעלם. מה הרווחת? אם הוא ברח, אז איך יש לך דין תוירו על הדין למומנס? גם על זה הוא צריך להיות שם. אומרת הגמור, נכון. דקאבל סעדה הוא בורח. אז היה שם עדוס והכל וזה, ואז הוא ברח. אז עוד פעם, השאלה הייתה, אפילו אם דנו דין נפושס קודם, אז למה אי אפשר לדון? למה אי אפשר להוציא את הכסף מהבעל הבית? התירוץ, אין בעל הבית. אז עוד פעם, קיבלו עדות. קיבלו את הכל. אז עכשיו,
דנים אותו דין עם נפושס. או, אתה שואל אותי, אז תדון אותו גם דין עם מומנס. אין מה לעשות עם דין עם מומנס. אז מה, תוציא פסק שהבעל הבית הזה חייב $1,000. הוא לא נמצא כאן. שלום, הלך. אבל את השור, השור נמצא כאן. את השור, תהרוג. סויף סויף, מאיכים יש תעלם? או, אז הגמור כאן שואלת, אם כן תדון את דין עם מומנס לפני דין עם נפושס, אז כן יש כסף. איפה יש כסף? הרי הבעל הבית ברח. התירוץ, מרידיו, שסוחרים את השור הזה, מזכירים, איך אמרתי? סוחרים. מזכירים את השור הזה למישהו שסוחר, ומהכסף הזה משלמים את החוב שחייבים למומנס. יוחי, מה? כן, חרישת השור. הוא שווה משהו. אפשר, לפני שהורגים אותו, יכול לחרוש כמה פעמים, עושים קצת רווח, ועד, ואת זה נותנים להוא שניזוק. יוחי, תם, נדעי נדעי למומנס, ברי ש... ונשתל למרידיו. אז מה? אז גם שור, שהוא תם, ואנחנו אמרנו שתם לא גובים עליו, אלו מגופוי. אז לכן אמרנו שקודם הורגים אותו, ולא בכלל, לא נותנים שום כסף לזה שהוא הזיק. למה לא? לפני שאתה הרוג אותו, תזכיר אותו לחודשיים, את כל הרווחים, זה המכונה, אל תדאג. מישהו הגיע אתמול לתקן, וחשבתי שתקנו, עוד לא. ואת כל הרווחים, תתנו לניזוק, ואחר כך תהרגו אותו. אומר דג מורה, ועוד אלה, אומר רב מורה ברי דרב כהנא, זו יסוי מרס, רידיו עליה דמורה הוא. משהו מאוד מעניין. לא, אל תגע שם. לא, לא. כי מחר זה ישכחו וזה, לא. אה, אתה רוצה? בסדר. לא, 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 זה מפסיק בדרך כלל. אתה לא שומע אותי מתלונן בבוקר? שיש רעשים וזה? אני מאוד רגיש לרעשים. זה, לכל אחד יש חסרון. אם זה החסרון היחידי שלי, אומיין, בדיוק. יש איזו מילה באנגלית, אני אפילו לא יודע מה זה. זה כאילו, זה דומה לאוטיסט. זה כאילו, כן. חס ושול. טוב, איבו אלו. או, רגע, אז עוד פעם. אז מה כתוב כאן? הסחירות שמקבלים מבהמה, זה לא גופוי. זה עליה, זה כאילו, זה כבר שייך לבעל הבית, והבעל הבית לא צריך לתת את זה. איבו אלו. יש אוי מן לניזוקן, אוי אין, אוי מן לניזוקן. מה השאלה? האם כל פעם שמישהו הזיק משהו, לקח פטיש, שבר למישהו את הבית, האם בעצם צריכים להסתכל על הפטיש? הנה, זה פטיש, יש קילו, האם זה יכול לעשות כזה נזק, לא כזה נזק? הרי אנחנו אומרים, מי אמרינון לקטול אהוד האמדינון? כשיש רציחה, לוקחים את הכלי, בודקים האם זה יכול להרוג, לא יכול להרוג. הרי אנחנו יודעים שהוא נהרג על ידי הכלי הזה. אז מה השאלה? רבו יסי, מה קורה כאן? הוא נהרג עם הכלי הזה, זה היה העידים. יש וידאו שהוא הרג אותו עם כזה פטיש. אז מה השאלה? השאלה אם זה נורמלי להרג על ידי כזה פטיש. אם הוא חייב מי זה? אם אחד עושה פול למישהו והוא מת, לא הורגים אותו? הוא הרג אותו עם הרוח? טוב, משהו קרה כאן. היה לו איזה משהו, איזה בעיה לפני זה, ואיזה טראומה, לא יודע, הוא מת מהטראומה. לא יודע מה. כאן יש לך פטיש קטנצ'יק, שבדרך כלל לא הורג אנשים אחרים, והוא הרג בן אדם, אז הוא לא רוצח. אולי, כן? אז צריכים לבדוק את הדבר הזה. לכן עושים מאומדנה, לכן עושים הערכה. כן. אז מי אמרי לקטול אהוד המדינו, בוכי לנפקי נשום, בוכי לנפקי נשום, בכלי הזה הוא יכול להרוג, בכלי הזה לא. אבל לנזוק עם כל דום, או ידיל מלא ישנו. יכול להיות שנזוק עם זה אותו דבר כמו מיסי, וחייבים לבדוק כל דבר, מביאים זה לבזן. תושמע. מה בויר שיש בוי כדי לעומס, עשור תפוחים, כן? בתורה כתוב שאם מישהו עושה בור, זה היה לנו בתחילת המסכתה, בור. הייתי צריך להראות לכם את הוידאו. טוב, לא משנה, יש כאן עוד כמה. מה? בשמה להטריך את בזן, כל 5 דקות. תראה. לא, לא. יש עדים שהוא עושה את זה. שלום, הוא עושה את זה, אז תשלב על זה. לא, האם זה היה סוג כלי שבדרך כלל עושה כזה את זה? זאת אומרת, זה שויגיג, מייזד, זה, זה. אתה אומר, כל דבר הוא היה חייב. אני שומע? נכון? לא, הוא אומר, לא לעשות עמוד, בשלום, שכל אחד ישלם, מה? יש עשרות מקרים, כן, בשנים האחרונות, שחשדו בהורים כעקרת ילדים, אני אומר את זה, כן, ובסוף
בסוף התברר שזה היה בכלל משהו אחר. כן. כן? אז אתה מזכיר לי, אני אספר לכם סיפור, למה לא? כי לכם עוד לא סיפרתי. מייסה שאויו, ממש, סיפור לא, סיפור עצוב. הבן הבכור שלי הייתי משחק איתו כמו אבא טמבל, שבלי ניסיון, והייתי מעיף אותו על המיטה, כן? הייתי מעיף אותו, והוא היה מתגלגל למזרון, והוא אומר לי, עוד פעם, עוד פעם. קיצור, אני אעשה לו עוד פעם, עוד פעם, פעם החמישית, נשבר לו היד. הוא נחת על היד, נשבר היד. אני מתקשר לעצולה, הם באים, מה קרה? אמרתי להם, תשמע, אתה הולך לבית חולים, אבל דבר אחד אתה לא אומר להם, אל תגיד להם שאתה עייפת אותו על המיטה, הם ייקחו לך את הילד. אז מה קרה? הוא נפל מהמיטה. אתם מבינים? כן, מבינים. טוב, מגיעים לבית חולים. האחות הראשונה, מה קרה? הוא נפל מהמיטה. כן, נפל מהמיטה, אתה בטוח? תן לי לדבר עם אשתך, מדבר, לוקחים אותה, שואלים את הבן שלי. עכשיו, עד היום הזה, אם תשאל אותו שאלה, זה אותו תגובה, הוא מסתכל ככה. מה קרה? אין קול ואינו אינו, שום דבר. עכשיו הוא היה בטראומה, אז בכלל, הוא לא דיבר בכלל. זה הבן הבכור. קיצור, הרופא נכנס, ובודה, מה קרה? אתה בטוח שזה הוא נפל מיטה? בוא, מוציא את אשתי, עוד פעם, אחות שלישית, שבע פעמים, שבעה מדורי גיהנום, הם לא האמינו שהוא נפל במיטה. קיצור, אנחנו נמצאים בבית חולים, אני אומר לאשתי, זה נס, קיצור, טוב. והבן שלי לא מדבר, אהרון, הלו, הכל בסדר? מסתכל. פתאום, מכבי אש מגיע, וואי וואי. הוא אומר, וואו, פייר טרוק, וואי, מכבי אש, הוא מתחיל לדבר. אז אמרתי, הוא כבר מדבר, אני שואל אותו, אהרון, מה קרה לך? אז הוא אומר, הייתי ילד רע, אתה זרקת אותי ושברת לי את היד. מה זה שויו? מה זה שויו? כן. טוב, שמע, ואני אומר לכם עכשיו, אני אזכיר לכם עכשיו, כי אני חייב להגיד לכם, יגיע יום, בעזרת השם, בקרוב ממש, תוך שבוע, שבועיים, שאני צריך לטוס לחוץ לארץ, בעזרת השם יש שם שמחה, זה הבן הבכור והילד הראשון, בעזרת השם. אז אני אומר לכם עכשיו שאני צריך לעזוב. ומה עושים שאני עוזב? יש הרבה אנשים שעוזבים את השיעור. ואני מזהיר אתכם, אני מזהיר. או שתבואו לכאן ותראו את זה בחי, או שיהיה כאן מישהו אחר, או שאתם תעשו את זה לבד, אבל חייבים להישאר בדבר הזה. ואני אחזור. בעזרת השם, תוך שבוע או משהו, אבל אני מזהיר, אני צריך להזהיר, כי יש אנשים ששוכחים, הוא לא היה כאן, זה לא נגמר, נגמר דף יומי, זה לא עובד ככה. יש דברים שקורים, ואני מזהיר אתכם עכשיו. אין לי, אני לא יודע מתי אני נוסע, אין לי טיסה, אין לי שום דבר. אני מחכה, לא יודע אם זה בן, אם בת, זה נפקי מינה, כל הזה. טוב, מה? יהיה כאן שיעור בתשע בעזרת השם, ואם לא אני, אז יגיע מישהו אחר יותר טוב ממני, זה הכל יהיה בסדר. זה אומר את הגמור ככה. צריכים ללמוד קצת, גם כן. תושמע, מה בור שיש בו כדי להומס עשור תפוחים, אף כל שיש בו כדי להומס עשור תפוחים? זה כל סוג בור, מה זה אף כל? כל סוג בור, אם זה מרובע, אם זה ארוך, זה לא צריך להיות בור עגול, כל סוג דבר, עשרה תפוחים הורג. או אם חוץ מעשור תפוחים, מה קורה אם זה פחות מעשור תפוחים? ונופל יותר שור חמור ומייס, פוטו. למה? כי אין בזה כדי להומס, כדי להומס זה עשר תפוחים. והוא מת, למה הוא מת? עוד פעם, היה לו בעיה, מה? הוא, נכון, הוא מת ממשהו אחר. היה לו איזה פגיעה במוח כבר מקודם, והוא נפל ממש שלוש טפחים והוא מת מזה, זה לא קשור לך. הוא זגבוי, אבל נגרם לו נזק, נשבר לו הרגל, כן חייב. עכשיו תגמור, מי לאו, ממתו למעלו, כחושב, והוכי כומר. אז זה קצת מסובך, מכיוון שזה הפוך ממה שאנחנו חושבים. למעלו, אם אתם מסתכלים, למעלו זה למטה של הבור, למטה זה הלמעלה של הבור. למה? כי אנחנו מדברים על כמה תפוחים זה. כן? עשרה תפוחים זה הרבה, זה הלמעלה, זה הכי עמוק שלו, הכי גבוה של הבור. תפחו את הבור, כן? אם הופכים את הבור, אז זה הלמעלה, הסוף של הבור זה למעלה. הבור זה הפוך. אז ממטו ללמעלו זה מלמטו ללמעלו. כאילו הוא נפל, אם יש עשר תפוחים. קצת מסובך. רגע, בוא נגמור את זה שלא נבלבל כאן לגמרי. מה אלא ממטו למעלו, כחושב, ואוכי כהומר. מטפח ועד הסורו, מי סולקה, אין, במה לא מתה, ניזוקין איקיו. אלמו, לניזוקין כל דו. אז יש כאן מאפס לעשר, אז זה לא משנה כמה, מכל נקודה, מאפס עד עשר, זה נזק ואתה חייב, שמע, מנו, אינו עמדים לנזוקים, לא כתוב כאן שצריכים ללכת לבזדן, כל מה שנכנע בזה זה הזק.
לאי, ממעלה למטה. זה, אנחנו מודדים הפוך, מהלמעלה למטה. ואם ככה, בוריקו אמר, עשורו מיסו איקו, פורס מהעשורו פורטו, פחות מהעשורו, קצת פחות, נזוג איניסו מיסו לקר. לא הלכנו עד אפס. הוא לא ילמה, אם הלך, יש שם נזוגנו, אבל זה תלוי. תשמע, 10 זה הורג, 9.5 זה כבר לא הורג, זה כבר ניזוקין, ומה? אני לא יודע מה. עכשיו תלך לבזדן, תברר. וכל מידי ומידי, כאיך דמיטסקו בו, בינון, אז עכשיו צריכים לעמוד בזה. אז כן יש עומד. אז לא ברור אם יש עומד או לא, אפשר לקרוא את זה מלמטו למעלו, ולמעלו למטו, תלוי איך שאנחנו קוראים את זה, יש עומד העניין. תושמה, היא קורא לאלוהים וסימוי. אחד הכניס לו מכה לעין ועיוור, הוא נהיה עיוור, על אוזנו וחרשו, הוא הכריש אותו, עבד יוצא ממנו חיירוס, אם הוא עבד יוצא לחיירוס. כנגד אינוי ואינוי רואה, מה קורה אם הוא לא הכניס לו מכה בתוך העין, הוא הכניס לו כאן, לא יודע, קצת למטה, בצד. וזה עשה אותו עיוור. כנגד אוזנוי ונשומע, הוא הכניס לו מכה כאן, לא יודע מה, עוד פעם, הוא נהיה חירש, אין עבד יוצא ממנו חיירוס, העבד לא יוצא, מעניין, מי בתוירו עשה מעשה שהיה כנגד השן של העבד שלו, אבל לא ממש בשן, ונפל לו השן. אז במסכת הסופים כתוב שזה אברום אבינו. אברום אבינו צעק, אז הוא לא הכניס לו מכה לאליעזר, עבד אברום, ונפל לו השן. והשן היה נקי, זה היה אויג מלחבושן לפי כמה. קיצור, זה הולכים לפי כל המדרושים, אז יוצא שהוא הפיל לו את השן, והוא לא יצא לחיירוס, למה? כי זה מהצד. מיתיים עולה משום דמינו נומדנו. ושמע מינו, יש אומדנו נזוקן. למה העבד לא יצא לחיירוס? כי צריכים לבדוק, לעשות הערכה, לראות אם מזה הוא נהיה עיוור. לא. משום דאמרינן, הוא דאבס נפשי. הוא הביל את עצמו. מה זה הוא הביל את עצמו? כל פעם שיש פחד, זה בעצם משהו רגשי, פנימי. כל אחד במלחמה הזאת מתו שתי אנשים כבר מפחד. כאילו מדום לב, היה אזעקה, תח, מתו. כמה וכמה אנשים, אי אפשר אפילו לספור, לא יודע כמה אנשים הלכו כבר השפיזו אותם בגלל, מרוב פחד, והם רצו ונפלו, שברו עצמות, כל מיני דברים. אז מי גרם את זה? הוא בעצמו, מה בזנב שלי? תשים שתי אנשים באותו זה, תשים את, למשל את הבנים שלי, ותשים אישה סקינה באותו חדר, ופתאום אישה זקה, בנים שלי מוצאים מצלימה והולכים לזה, והאישה הסקינה, אז מה נפקים הנה? יהודה וסנב שי. יש לנו כאן איזה וידאו, לאמריקאים זה יהיה קצת יותר טוב, עכשיו אני אספר לכם את הסיפור קודם, אני אספר את זה אחר כך, זה הסיפור של רמי מנסון. קיצור, היה לי חבר חדר, לא יודע אם סיפרתי לכם את זה, היה לי חבר חדר בקמפ. הוא לא רוצה לקום לתפילה. עכשיו, כל החבר, מה? עם הסוס. אז עשינו מזה קצת וידאו היום. לכבוד הסיפור הזה, זה מה הסיפורים שלי. מצאתי סוס, זה היה בקמפ, זאת אומרת, זה בהרים. אני הולך לבית מדרש עם כל החברי חדר, כי מי שלא יגיע לשח, צריך לשלם לכל החברי חדר, סעודה במסעדה, חוץ מרמי מנסון הצרפתי, הוא לא רוצה להיות חלק מזה. אז אני כעסתי לה, מה אתה, פה יש מן הציבור? קיצור, אנחנו הולכים לשחץ, כל אחד לא רוצה לפספס, כי מי שפספס זה יעלה לו הרבה כסף. מגיע לביסמד, יש פתאום יש שם שתי סוסים, כמה סוסים, אוכלים שם דשא. אמרתי, וואה, זה רעיון טוב. אני תופס סוס, חוזר בחזרה לחדר שלנו, שזה היה שתי מדרגות או משהו, ואז אני מכניס את הסוס לתוך החדר. ואז תראו מה שקרה. זה מה שקרה, זה לא ממש אני ורמי, אבל זה מה שהצייר שלנו עושה. הנה זה. זה באמת היה אני. מה? לא היה להפך את חילס אז. לא היה את חילס בעולם. כאילו, זה נגנז.
טוב, אילו דאוב עזר למשה. מה שבאמת קרה לרמי הזה, ואני משנה את זה למחר, הוא לא קבץ למעלה. הגוף שלו רעד 30 שניות, אני לא צוחק. והפה של הסוס נפתח ככה, וכל השיניים שלו, והוא פתח את העיניים, הוא חושב שהוא באמצע חלום, הוא לא הביא מה שקורה, אני צועק, רמי, רמי, תראה מי שהגיע. לא ראיתי בן אדם שקופץ ככה. הבאתי לכם סרטון אחר אמיתי, זה בן אדם שעומד ככה. טוב. אומר את הגמרא. כדסניא, מוות זה חברו פוטו מדינא אדם חי בדינא שמיים. מי שמפחיד את החבר שלו וגורם לו נזק, אז הוא פוטו מדינא אדם חי בדינא שמיים. כיצד? תוקע באוזני. או, חייבים להראות את זה עוד פעם, נכון? כי אתה לא היית כאן אתמול. אתה היית אתמול? לא, הוא היה בהורי... אסיפת הורים. אסיפת הורים. זה בשביל גם כל אלה שהחבר'ה שהגיעו היום ולא היו אתמול, חייבים לראות את זה בפעם אחת. זה התוקע לך ואירוי. כן. טוב. הרי זה בסדר? טוב, שמי הרעיונות? שהגמורת. מי אפשר לזה שלך הפה? לא, אני מאוד נהניתי מזה, כי זה, אני כתבתי לו בול, איך אני, כאילו בראש שלי זה היה ככה שהוא עף, הוא חוזר והספר נפל לו. כל מה שכתבתי לו עשה. דירקטור, כן. לא, יש דירקטור אמיתי, הצייר הדתי שלנו הוא הדירקטור. אני אראה לכם, סתם. דוגמה, הנה. הנה, זה דוגמה. זה אני עשיתי על המחשב שלי, כאילו זה לא כתב, זה לא על נייר. זה כתבתי, ואז יושי, הצייר שלנו, עשה את זה. כאילו... וואו. בין הישראלים וזה לעניים. זה לעניים, השני זה לעשירים. טוב, אומרת הגמור... או, אז כיצד? תוקע באוזנוי וחירשוי. אם הוא הכניס לו תקיעה באוזן, פטור. החוזה בתוקע באוזנוי וחרשוי, זה דבר מעיין, אני לא יודע בדיוק שזה עובד, שבן אדם מחיש את עצמו כזה. אבל אם אתה לא נגעת בו, אתה פטור. אבל אם נגעת, היה כאן מעשה פיזי, אחזת אותו והכנסת לו תקיעה באוזן, אז חיוב. לא, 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 ותוקע באוזנוי וחרשוי חיוב. לא, לא, לא. לא, לא, זה הפוטור, אבל חוזי ותוקע באוזני וחרשוי, חיוב, חיה ממש. תושמה, חמישה דבורים מועים דמוי סביבים לא יסבינוי מיד. יש דברים שצריכים לשלם, החמש דברים, נזק, צער, ריבי שבס, בואי שצריכים לתת הכל מיד. לא יש, הכל מיד. מה? ריבי שבס עד שישרפה. זאת אומרת, היום אתה הכנסת לו מכה ברגל, הוא לא יכול ללכת לעבודה שנתיים. הבזן עומדים עכשיו, הם אומרים כמה זמן הוא לא יכול ללכת לעבודה, כך תשלם לו היום. אני לא בסוף מגיע ומשלם. גם הריפוי, כמה תרופות וכמה ניתוחים, היום אני מחליט. עמדו ובואי מנסנבי ואוהילך. אם הוא יורד ויורד ויורד, אינו יסים לו יהיה לו כמו, אישה עמדו, זהו, הוא הפסיד. עמדו והברי, מה קורה אם היה לו נס, שעוברי מהר, אינו יסים לו כל מה שעמדו, אז צריכים לתת לו, זה אני, טוב. אין לי כוח לסיפור הזה. שמע, מינו, ישו עם אלה לזוקן. היה לי, יש לי את הבניינים האלה, הרבה זמן, ברוך השם, ומשנת 2005, זאת אומרת, כמעט 20 שנה, כן? בניינים, אז אולי חצי שנה אחרי שקנית את הבניינים, היה לי נס גולוי, ירד ברד. לפני יום, יומיים, ירד כאן ברד בבית שמש, משהו נורא, כן? אבל שמה ירד ברד כזה גודל. וזה הרס לי את כל הגגות, את כל... אני מדבר על 100 גגות, 100 בניינים. קיצור, הגיע הביטוח, בדקו, ואני הייתי צריך להביא בן אדם שלי, כאילו מישהו שיודע להריב עם הביטוח, והוציא ממהם אחרי 2 מיליון דולר. 2 מיליון דולר, לתקן את כל הגגות. עכשיו, אני הייתי אויבר חוכם, אמרתי, 2 מיליון דולר, וואו, אני יכול לעשות כאן 1 מיליון דולר רווח. בניתי לעצמי חברת, גגות. אז הלכנו והתחלנו לתקן גגות. בסוף, הם לא עשו עבודה כל כך טובה, נשארתי עם הרבה הרבה ציוד והרבה זה, אבל בסוף לקחתי חבר ועשיתי קצת כסף על זה. אבל תכלס יצא לי כל הגגות בכל הפרויקט שלי שם שקניתי, חדשים, עד היום הזה, הם די חדישים. אחרי 20 שנה הם עומדים טוב. קניתי, עשיתי זה טוב. בקיצור,
יש כזה דבר. נויסים לא יקום מה שעמדו. מגיע ביטוח, נותן לך כסף. אתה עשית את זה ביותר זול? זה הרווח שלך. אתה יצאת מזה שם יותר מהר? רווח שלך. שמע מינו? אני שואל מדינים לזוקים. אז רואים שכן עומדים, כתוב, עמדו, מריחים כמה נזק. אומרת הגמור, ודאי, זה לא היה השאלה שלנו. מימד גברי, כמה לקצר מיום מקו, כמה לא מקצר, לא יגיד בבוא אלה. ודאי שאנחנו צריכים לעשות הערכה כמה זמן הוא יהיה חולה ולא. דבד היום דינון. כי כמו בבוא אלון, למימד חפצו, לא הגברי, החפצו, האם הכלי שהרג, האם זה מספיק חזק להרוג? אי עובדי ניסקו, אוי, לאי. מאי, זו השאלה. תושמע. שימן עתים יוימר, וזה הסוף. מו האגרוי מיוחות, שמוסו לעדו ולעדים, מביאים את האגרוף לבזדין או העדים, אף כל שמוסו לעדו ולעדים, שמע מינו, ישוע מינו זוקין, שמע מינו. כולם מסכימים. נכון, שימן עתים לי אומר את זה, אבל גם רבי קיבה מודה לו, שאם העדים ראו את האגרוף, זה מספיק. זאת אומרת, העדים עשו את האומדנה. צריך לעשות אומדנה, צריכים להעריך, האם האגרוף הזה מספיק להרוג בן אדם. עכשיו זה מזכיר לי, בחוץ לארץ לפחות. מה? כן, אנחנו מדברים על ניזוקים, כן, נכון. סתם ככה, כנראה בארץ גם ככה, יש איזה חוק מעניין בחוץ לארץ, אני יודע, שמחד הוא אלוף בקראטה, בכל מיני דברים, בג'ודו וזה, והוא מכניס למישהו בוקס, אז אנחנו מסתכלים עליו שונה מבן אדם אחר. כי הגרוף שלו זה כלי שהורג. הוא לא סתם איזה אישה סקנה שמכניסה הגרוף. הוא יודע להשתמש, זה כלי רצח, מסתכלים על זה. עומר אמר, עומדו בעברי, לא יצטרו לקרוא מה שעומדו. אם עשו הערכה שככה וככה הוא יהיה חולה והוא עברי, הוא מקבל את הכסף. מסייע לרובד, אומר רובד, היי מנד עמדו לכולי יוימו, אם אמרו שהוא יהיה חולה ליום אחד ויתפח, והוא נהיה והוא עברי לפלגדי יוימו אחרי חצי יום, וקרובד עביד איתו והוא הולך לעבוד, יעביד לי כולי יוימו, מן שמה יהוד מרח מעלי, מן שמה הם רחמו עליו. זה סיפור, אני חייב לספר לכם. ואנשים שואלים אותי, איך קורה לי כל הסיפורים? אז אני אספר לכם כאן, בסיפור הזה אתם יכולים לראות איך קורה לי כל הסיפורים. ישבתי עם אשתי בשדה תעופה, בבן גוריון, ופספסנו את הטיסה שלנו. אשתי אומרת לי, זה לא בסדר, למה פספסנו את הטיסה, ואיך נגיד לשם? אמרתי לה, כל השמיים, מה את רוצה? כל השמיים. קיצור, פתאום אני רואה חילוני, הולך עם חילוניה, והוא צועק עליה, הכל מלא שמיים, אני אומר לך, הכל מלא שמיים. אמרתי, וואו, מה אמרת? מה? אמרתי, הכל מלא שמיים. בוא. עשה לי טובה, תגיד לי אשתי. אז קודם כל אני אומר לכם שבן אדם נורמלי לא היה עושה כזה דבר. לא, באמצעות לדבר מישהו, אני סתם... קיצור, הוא אומר לי אשתי, בוא נספר לך משהו. אני הייתי, רציתי, התקבעתי לטייסת בחיל האוויר, רציתי להיות טייס. קיצור, אני עובר ברחוב ונהגתי במכונית או משהו, נכנס במסעית. לא קרה לי כלום. אני יוצא, אני מטייל, זה, לא קרה לי כלום. מתקשר לאבא שלי, אבא, מסעית נכנסה בי. אז אבא שלו היא אומר, הוא אומר לעצמו, והיה לי את זה בווידאו, ירד לי את זה בשיעור לפני כמה זמן. אבא שלי אומר לו, תרוץ עכשיו לבית חולים, חייבים לעשות בדיקות. אני לא נותן לך לבוא הביתה בלי בדיקות. הוא אומר לו, אבל לא קרה לי כלום, תלך, תעשה בדיקות. הוא התעקש, הוא הלך לבית חולים ועשה בדיקה, וגילו את המחלה בראש שלו. עשו לו ניתוח, אז הוא אומר, את רואה? הכל מלא שמיים. אני חשבתי שמסעית נכנס בי וזה, ורצתי את המכונית. הוא הציל לי את החיים, הכל מלא שמיים. וזה אשתי נרגע. אז מלא שמיים דרך מעלי. טוב, והייתי גם עם שס, רוקק, והגיע בו הרויק והעביר. אז דיברנו, שלמדנו את זה במשנה, הסברתי כבר, הריקיקה, מה זה ריקיקה? לא על הבגד שלו, על הגוף. אומר הפופ לישון אלו בויש, שזה נגע באור שלו. אבל בגדלו, אם זה נגע בבגד שלו, זה לא נחשב בוישס. שואל את הגמור ונאבי כי בי יש בדבורים. אבל שזה יהיה לפחות, מישהו אמר משהו לא יפה, אז זה בושה. אז אומרת הגמור, אמרי במערוב משמיד רבי יויסי בערובין. זה יש מרס, בישוי בדבורים, פוטו מכלום. פלא פלויים, שכתוב כאן, שאם אתה מבייש מישהו, זה, אז אתה לא צריך לשלם כסף. אז רגע, אז כל אחד יגיד, טוב, אז אפשר לבייש. אז זה ודאי, זה כתוב בגמורה, וכתוב את זה אצל תומר ויהודו, שדברים, לבייש בן אדם, זה כמו להרוג בן אדם. הוא מל בבני חברי ברעה במנו, חיילו גלוי למה בו, וכו' וכו' וכו'. אבל אם תסתכלו בשולחן אורך, השולחן אורך אומר ככה, יש אומרים ש...
מנדים אותו, שמים אותו בחרם, עד שהוא יפייס אותו. זה על מישהו שמבייש בדיבור. והרמו אומר, ישו אומרים שמכניסים לו מלכס. מלכס מרדוס. אבל זה לא פשוט לבייש בדברים. אמרי במרובה, אמרו בארץ ישראל בשמית רבי יוסי ברובין, זה יסבר, אז מי שמדבר, אמרו, כן. הכל ויכבו איתו. אמרנו, כן, תסתכלו על דפצת הקומות בייס למעלה, אתה לא יכול להסתכל כי זה כל מיני דפים כאלה וזה, אבל אנשים רגילים יכולים להסתכל למעלה כאן, ואתם תראו, המילים הראשונים, זה הכלל, הכל ויכבו איתו. אז מה אומר אותה נקמה? שזה תלוי מי יתבייש, מי לא יתבייש, כן? הורדת לאישה פאה באמצע הרחוב, אם היא רבנית גדולה, אז צריכים לשלם יותר, פחות. אבל מה הכוונה? האם הכוונה היה שה-400 זה המינימום? או 400 זה המקסימום? זה השאלה. מה זה לכבו איתו? זה בדיוק השאלה כאן. היא בואה אלותה לכמה לכולו. זה אומר שה-400 זה המקסימום, כה אמר, ואם זה אישה ענייה, מסכנה, אז היא מקבלת פחות מ-400? אוי, לחומר כה אמר, לא, 400 זה המינימום. אבל אם אישה חשובה, היא תקבל 5,000. לכולו כה אמר, דיקר עוני, זה לא בואי לי משקע כולי, יש אני שלא מקבל כל כך הרבה, אוי, דיקר, לחומר כה אמר, דיקר עושר, זה בואי לי מטר מנתפי. זה לא דווקא עשיר, זה גם חשוב, תושמע. כלומר, מקיבה, אפילו אני אישי בישראל, רואה איזה כאילו עם בני חוירים, שיודם ונחסם, שהם מן העבור מזויין, כיוון שמקיבה השתמש בכזה מקרה של אני, שמאמינות, הנקם, לכולו כה אמר, שמאמינות, הוא תכוון ש גם אני מקבל אפילו את 400. הוא לא הביא, הוא מייסר באחות שפורס רואה שאישו, וגם הוא לא הביא את הסיפור שמישהו קיבל יותר כסף. הסיפור שלו שהוא הביא, לראיה זה היה 400. הוא מייסר באחות שפורס רואה שאישו. מה קרה שם? סיפור מאוד מאוד מעניין, שמישהו הוריד לאישה פאה, או מטפחת, הוריד לה את הכיסוי ראש, ואני אומר פאה, כאילו שהיה פאה אז, הוריד את הכיסוי ראש, והיא באה לתבוא אותו עצר רבי עקיבא, ורבי עקיבא אמר, תשלם. אז הוא אמר, טוב, אני יכול לחכות קצת זמן? כן. ואז הוא עושה בילוש, הוא הולך לבדוק מה שקורה, ואז נשפך שמן, והיא לקחה את השמן, הוריד את הכיסוי ראש, ושם על הראש שלה. אז הוא אמר, תראה, היא מעצמה מורידה את הכיסוי ראש, למה שאני אשלם 400? אז הוא אומר, אתה גמור, הוא מי אבין את זמן? מה זה הדבר הזה שהוא, מה? נכון. זה שיטת רבי עקיבא שאין נפקא מינה בין עשיר לעשיר. אז השאלה כאן על הזמן. איך הבן אדם הזה ביקש זמן? ואומר רבי חנינא, אין נויס עם זמן לך בולויס. אם הבזן פוסק, תשלם 100 דולר, אתה משלם על המקום. כי לא יבין אין זמן לך בולד חסר ממוינו. זה נכון בדרך כלל, אבל לבוישס, הרי כל מי שמדברת על בוישס, זה לא יחסר ממוינו, זה לא יוצא מהכיס שלה, היא לא הפסידה כסף, אז זה אפשר לחכות. שאתה מפסיד למישהו 100 דולר והבזן פוסק, תשלם לו את ה-100 דולר. מה פתאום שתחכה 30 יום? הוצאת לו 100 דולר, תשלם לו את ה-100 דולר מיד. אבל כאן זה בגלל שהיה לה בושה. נו, אז היא תחכה חודש, לקבל את הכסף שלה. אז מה קרה שם? שומרו עם אלה של הפסח הצרו. אז הוא הלך והוא ראה אותה, עומדת שם בפתח, ותניה אומר לו, יבר כי הצללתם במים אדירים. אני חייב להגיד לכם שזה היה חידוש שהתחלתי לעשות עוד פעם את השניים מיקרו. זה היה כבר לפני, זה לא יודע, 6-7 שנים אולי פעם. אנחנו אומרים את זה כל יום, בעוז יושר, במים אדירים. אז שם הרש"י אומר, במים אדירים. זה לא מים אדירים. זה מים, לא שהמים הם אדירים מאוד עמוקים, כמו שאנחנו חושבים, אלא יש שם, אם תסתכלו בפסוק, יש פסיק. במים זה כמו סוף פסוק, אדירים. אדירים הולך על המצרים. סתם, לחשוב על זה, שקוראים את זה עוד פעם. מחר בבוקר כבר תשכחו. במים אדירים, מהמצרים נפלו במים, במים. אתה זוכר את זה? אבל אתה עושה את זה? אתה חושב על זה שאתה אומר את זה? אתה זוכר שאני אמרתי את זה? מעניין, אוקיי, מצוין. ועדיין אני אומר לרבי עקיבא. מה קוראים לא כמו רש"י? מה? פה משתמשים בביטוי מים אדירים. נכון. אני רק אומר שמה. כי זה לא, זה איך שהטרופ, הטעמים, מפסיקים את זה. כן. זה לא, כי זה לישנה בני אדם. אני אמרתי שלישנה בני אדם זה מים אדירים. ככה אנחנו קוראים את זה, לכן אני אומר את זה, שזה לא כמו שאנחנו קוראים. צולדת במים אדירים, יש עוד פשט, שיכול להיות שזה מתאים לזה. צולדת במים אדירים, נכנסת עמוק, ואני חייב להגיד לכם, רבו ישראל, מי שלא עשה את זה, ובתוך הראל לא עשה את זה, חייבים, לפני שהולכים לאוהל המים, אז חייבים לעשות צלילה. פעם אחת לפחות, זה להיכנס לעולם שלא ראיתם בחיים. משהו מטורף. מישהו כאן עשה צלילה חופשית? יואי, שניים של... בלעת. במקום טוב, הולכים. עכשיו, אה?
זה די נחשב, אבל לא אותו דבר. זה פשוט, אני אסביר לכם על רגל האחס. יש לך חמצן, אתה נכנס, קודם כל אתה רואה את המים, אתה לא רואה כלום. אתה מסתכל על המים, ברגע שאתה מכניס את הפנים שלך לתוך המים, פתאום אתה רואה, וואו, עולם אחר. אם אתה יורד איזה 10 מטר, 6 מטר, הצבע שם, והאבנים, והסוגי דגים, וזה כאילו אתה הלכת לירח, הלכת למקום אחר שאתה בכלל... זה לא יתמריא. מה משנה, לא יתמריא. אז הוא אומר את הגמור, אומר לו, אתה הלכת מאוד מאוד עמוק לתוך המים, ומה הבאת בחזרה? כלום, ואלייס החרס ביותך. למה? זהו. עוד אמר, שואל לחבול בעצמו. אז הוא שואל אותו, בן אדם מותר לו לחבול בעצמו, אומר רוב אלוהי קשי. מה רבי עקיבא אומר שם? רבי עקיבא אומר, הרי בן אדם יכול להוריד לעצמו את האצבע, אבל אתה לא יכול להוריד לי את האצבע, אתה חייב. אבל שואל את הגמור, האם זה נכון שבן אדם יכול לחבול בעצמו? אומר רוב אלוהי קשי. כמה חבול הקם בבוישס. חבול באמת אסור לעשות לעצמך, רגע, זה עדיין לא נגמר הסוגיה, נראה את סוף הסוגיה. זה מחלוקת יקיס. ודיברנו על זה אתמול, לעשות ניתוח פלסטי, להוציא דם, לתת תרומת דם. יש שאלה אם לתת תרומת דם מותר, כשאין חולים. סתם לתת תרומת דם שיהיה להם במקרב. כאן בבוישס, זו שאלה ומותר. כאן בבוישס, אבל בוישס מותר לעשות לעצמך. זאת אומרת, מגיד שיר יכול לבייש את עצמו, אבל אתה לא יכול לבייש אותו, כן? אני אומר פסק עכשיו. בואו מסניסים כי מישהו בייש אותי אתמול. בואו מסניסים בבוישס הוא. שואל את הגמור, הרי המשנה, וואי, 9 דקות לעשות את כל העמוד. זה בעיה. וקטון יחד בבעצי אף מי שאינו רשאי פוטו. הרי כתוב שאסור לבייש את עצמך. כתוב, הרי כל המשנה זה בושה, וכתוב, והחויבל בעצמו, ואתה אומר שחויבל זה הכוונה לבושה, ואסור לבייש את עצמך. אומרת הגמור, קוראים עלי, לא אם הבאי, בואי שזדוד אומר שי לבייש את עצמו, אם מותר לך לבייש את עצמך, אלא אפילו חבולו. די נודם שלך בעצמו, אחרים שחובל בו איך היובם, בושה מותר לעשות לעצמך, אבל חבלה אסור לעשות לעצמך, אז אחרים שחובל בו איך היובם. יש לי שאלה, האם יש בעיה בלעשות דיאטה? בעיה הלכתית לעשות דיאטה? אז רמוי שפיינשטיין דן בזה, האם איזו בעיה שאתה מענה את עצמך, אתה עושה לעצמך ייסורים? האם מותר לעשות כזה דבר? אז הוא נכנס לזה. אם זה, קודם כל, אם זה לטיין, אם זה לבריאות, זה 100% מותר, הוא אומר. אבל אם בן אדם עושה את זה ליופי, והוא בריא, וה-BMI שלו בזה, והכל מצוין, והוא עושה את זה סתם כי הוא רוצה להיראות ככה וככה, אז זה לא פשוט. לא לגברים. ואין אדם ראשון לחבול בעצמו. ותעניו, יוכל נשבע להור על עצמו ולא יראה פוטו. אתם שומעים? כתוב, מישהו נשבע לעשות רע לעצמו, והוא לא יהיה רע, יהיה פוטו. אולי יהיה פוטו. תם אלוהים אלו, הור ראוי להיטב. הוא חייב. הוא חייב להרע לעצמו. מה זאת אומרת? מה הטוב הרשוס? כשבן אדם נשבע לעשות משהו טוב, הוא לא יכול להיות שווה על מצווה, כי הוא חייב לעשות את המצווה על כל וכל. אז הוא אומר, הוא עושה דבר טוב, לא יודע מה. עברו רשוס. אבל גם שאתה עושה רע לעצמך, אתה נשבע שאתה עושה רע לעצמך, זה רשות. או ונשבע לאור בעצמך, ולא הרע. ואם אתה נשבעת שתחיב לעצמך, ותעשה חבולה, ולא עשית את זה, אתה חייב. או משמו, לא. לא הכוונה לעשות, לחבול בעצמך ולהוציא דם, אלא באיש שבתיינס. הוא נשבע שהוא יעשה תיינס, וזה לא להרע לעצמו. וגם בסוף גם היה הרועס אחר, לא ישיב בתיינס. שואלת הגמור, אז מה להרע למישהו אחר? לא הורע או להיטב, וגם כתוב שם בהמשך בברייסה, שאתה רוצה, אתה נשבעת, אתה עושה רע למישהו. איך אתה יכול להכריח אותו לעשות טיינס? אז הוא אומר, יש מצב. אחרי ממויסי ובתניסו, אין, תמהדו בנדרוינו. הוא הכניס אותם לכלא. הוא הכניס אותם לתוך כלוב, ולא נותן להם לאוכל. אז הוא הכריח אותם לעשות טיינס. ואותן יעזו הרועס אחרים. אבל כתוב, אקי פלויני ואפצי אסמוי חוי. פשוט, פצה לו את הראש. אז מה כתוב? שאקי פלויני, ומה הפוך מאקי פלויני? שאני אקי את עצמי. אז הוא אומר, שמותר להקות את עצמו. אלא תנוי, דיק למדנו אומר, אין לנו רשוי לאחבו בעצמו, וגם למדנו אומר, רשוי לאחבו בעצמו. או, אז מי שרוצה לראות את זה, יכול להסתכל ברמוי של פיינשטיין, בסימן סמכי. או,
אז אומרת הגמור, מן תנא דשמס לדאמר אדום רשוי לאחווה בעצמו. מי זה התנא שאומר שאסור לעשות חבלה לעצמו? הנה אם היה תנא, דסניה, ואחס דמכם לנפשיסיכם אדריש, שבן אדם שורג את עצמו, הקדוש ברוך הוא אומר, אני כבר אדרוש, אני אנקום בך, אסור להתאבד. ולא זה אומר, מן נפשיסיכם אדריש יסדמכם, מהנפש אני אדרוש, אומרת הגמור, ודמקתו לשני, אי אפשר להוכיח משם, שם הוא הורג את עצמו. אך המסובב זה אומר, ככל שאדם יותר קרוב למישהו, אז אם הורג אותו יותר אכזרי, העונש שלו יותר גדול. אבא שהורג את הבן שלו, זה יותר גרוע מבן אדם שהורג את השכן שלו. אך המסובב זה. וממילא, מי שהורג את עצמו, אין משהו יותר קרוב לעצמך מאשר לעצמך. אז אתה האכזרי הכי גדול שאתה לוקח את הנפש שלך, וממילא אתה מקבל עונש יותר גרוע מאשר להרוג מישהו אחר. למרות שלא היית בשפיר. זה משהו אחר, עכשיו אתה נכנס עכשיו. לא, בסדר. אתה אומר שכל אחד שרק את עצמו, יש אנשים שלא. לרוב. מי מסוגל לקפוץ ממגדלי עזריאלי? זה רק אחד שהוא. אני מקווה. בסדר. שומע? אני לא נכנס לזה. כן, זה היתרים היום. לקבור אותם, לא לקבור אותם. יש רשע מרושע שרק את עצמו במקדח בקבר של הבן שלו, כי הוא לא יודע מה, הוא לא יכול להתמודד. זה לא אומר שהוא לא שפוי, הוא שפוי מאוד, הוא רוצה לנקום בכל מיני אנשים. אני לא יודע מה. אי אפשר לדעת. אומרת הגמרא, זה היה מקור... איך? אלו, היית אנו דסניה, מקרם על המס. האם מותר לקרוא בגדים שמישהו נפטר? אנחנו קוראים, זה קריא. בגדים מותר. ולא מדבר כמוירי, הרי אסור להתנהג כמו גוי. וזה לא עכשיו להתנהג כמו גוי. אומרים, לא זהו, שמעתי שמקורא על המס, יש מדי, אני ראיתי במו עיניי שאימא צעירה מאוד איבדה ילד, הוא נהרג בתאונת דרכים, ולפני הלוויה, היא פשוט סחטה את עצמה, לא, כמו שכתוב בתורה שאסור, היא התחילה לעשות זה. מסכנה, היו צריכים להביא לה זה, תרופות, להרגיע, זה. כתוב שאסור, אבל לקרוא בגדים מותר. אומרים, לא זה, שמעתי שמגריה על המייס, יוסי מדי, יותר קריא להלוך אחד, בסדר. יותר מדי אסור, לא יקיים שום בעל תשחס. כתוב בתורה לא יישא אשחס, וזה איסור בעל תשחס. וקונצ'קין גופוי, אז הוא אומר כאן, הנה, זה התנא שאומר שאסור לחבול בעצמך. אומרת הגמרא בדמי בגודם שני, אולי בגדים יותר גרוע מהגוף. למה? דבסיידן לא יודרו, שאתה קורא בגד זה לא חוזר, אבל הגוף זה יחלים. כי עוד רבי יוחנן קורא למעולים מחבדוסי, רבי יוחנן קורא לבגדים שלו מחבדוסי, מחבדים אותי. ורב חיסדא כדהוה מסגי בני היזמה והיגה, יש לנו תמונה. שהוא היה הולך בין הקוצים, אז הוא העדיף שיהיה לו שריטות על הרגל וירד לו דם מאשר לקרוע את הבגדים שלו. זה מותר. כן? הוא אומר, זה מה להרוקו, כי הוא סיפר, זה מה להרוקו, זה יברי, וזה אין מה להרוקו. גם העניות שלהם אז, תראו לעצמכם כמה עלה בגד, זה לא כמו היום 10 שקל וזה, שם בגד זה $1,000, זה לקח להם שנים לתפור ועשות. אלא הייתה לנו דסניה, עומר רבי אלעזר, עקב בריבי, מה אתה לא מרוויח יותר מאשר חוטו על הנפש? נכון, בנוזיר. נוזיר, כתוב בפוסוק, הנה, אחרי כל הפרשה של הנזירות, הוא מביא את הקורבנות והכל, ועושה הכל נכון אחד ואחד לא, אלו וחיפר אולוב מאשר חוטו על הנפש. נזיר חטא. הרי זה מצווה להיות נזיר, לא? הרי יסוד בכולו יעזר עצמנו היין. אבל הוא, איך קוראים לזה? וכי באיזה נפש חוטו? מה החטא שלו? זה? אלא שציר עצמי מן היין, מי שלמד נוזיר יודע את זה חזק, הוא אמר שהוא לא ישתה יין, זה מעניין, כי אחד מהאחיינים שלי אוהב לשתות הרבה, והגיסי הוא גביר גדול, והוא אמר, מי שמפסיק לשתות לשנה, $10,000, והם השיגו, לשנה. אז נשאלת השאלה, זה באמת, עכשיו היום ראיתי את זה בחולים פעם ראשונה, האם מותר להפסיק לשתות יין? כתוב, היה זה עצמי מן היין, אז ודאי שמותר להם, למה? הם חולים, הם כל יום שותים. זה כאילו, זה מחלה, זה להתרפות. גם לא בשבת? הם לא שתו כלום, אסור, כי מי שמחור, אז הוא שותה קצת בשבת, אז הוא שותה הרבה. ולא ידבר מקו החומר. זה שאלתי את הנזיר, שהוא נזיר זה, ושאלתי אותו מה עושים בזה, אז הוא שותה, איך? בדיוק, שיחה רימונים הוא אמר. ואלו ידבר מקו החוי, מה זה של יצירה עצמי למין היין יקרחוית? הקדוש ברוך הוא נתן לך את כל העולם ליהנות ממנו. ואתה אמרת, אתה רק אוכל אחד אתה לא אוכל. יקרחוית, דרך אגב, תוסיס כאן אומרים, ותוסיס אמרו זה שמה, כמדומני וכאן, ודאי הם אומרים את זה, שאומר רבנו תם, תוסיס דיו מעשה אלה שציר, הוא אומר, יש
מצווה גדולה שהוא קיים, ויש עבירה קטנה שהוא עשה. הוא כן קיים מצווה, אבל באותו, בו זמנית הוא גם עשה עבירה שהוא צייר, כן, משהו כזה. ולא יודע גם, מה זה שלא יצייר עצמי אלא מניה ניקרחוית, אלא מצייר עצמי כל דובר אחרס, אלאחס גם וגם. פיין. הקויצץ נטיו איסוף. מישהו שחותך עצים, טוני רב ובחנה כמד רב, שוי רבקתו. הוא בא למישהו, למה הרגת את השור שלי? נטוי איסק יצאצו, למה חתכת לי את העץ? אתו, אז הוא מה הוא אומר לו? אתה אמרתי לו לא אורגוי, אתה אמרתי לו קוצסוי. אז עוד פעם, אם אני כבר מדבר על ה... טוב, אני לא אגיד את השם שלו, סיפרתי כבר סיפור ממנו, משהו יפה, אבל מישהו שהזכרתי אתמול, לא משנה, הוא הלך לראש הערבים שם, איך קוראים להם? מוכתה, מה זה? הוא היה יישוב כזה, הם פתחו, לא היה להם מים. אז הוא הלך לערבי, אפשר להתחבר למים? אז הוא אמר לו, לא, בשום אופן לא. אז הוא הלך והוא התחבר למים. אז ערבי מאוד פיחד, כי היה להם אקדחים וזה, אז הוא הביא אותו למשפט. אז הוא אומר, אדוני השופט, הוא אמר לי, אני שאלתי אותו, הוא אמר לי, אתה יכול? אז הוא אומר, אני אמרתי לך, אתה לא יכול. אז הוא אומר, אדוני השופט, הוא אמר לי אז שהוא יגיד שהוא לא יכול, כדי שערבים אחרים לא ירגו אותו, אבל שבאמת שהוא רוצה, אז לכן הוא אומר לך כאן, שלא. קיצור, אתה אמרת לי לקוט את סוי. אני חתך לך, כן, אתה אמרת לי, תודה רבה. פוטו, אומר לי, אם כן, שבקת חי לבריאוסו. אז כל אחד יגיד, אתה אמרת לי. למה שברת לי את המכונית? כי אתה אמרת לי לשבור. תודה רבה, כל כך מיני. אומר לי, סמיו, מה אתה רוצה שאני אוציא את הברייס הזה? זה באמת לא טוב. אומר לי, לא, תתאגי מס ניסוך, בשור רואי מן הריגו, רואי לו, רואי מן הקציץ, יש לך שור שחייבים להרוג אותו, מו את זה, או עץ שעבדו אותו עבד אזור, חייבים לקצוץ את זה. אז הוא עושה לך טובה. יוחי, מייקל טוינלי, אז מה הטענה שלו? אז שמור הבוי סי, זה יסוד לכל החיים. דום עלי, ענו בינו למבה ביום מצווה. אני רציתי לעשות את המצווה, מה חטפת לי את המצווה? אז הוא מביא אותו לבזן. לסניה ושובח וחיסו, איזה דם רבוי סי חייבים לחסות? של מה? חייב העוף. מי ששובח יחסה, מי שעשה את השריטה, הוא עושה את המצווה של כיסוי. ומה יעשה באחד ששוחד רבוי סי? וקודם חברו וכיסו, וחיבו גם לי עליתם לעשור זהובים. תאיסו אומר על הברכה שהוא הפסיד לו, לא על המצווה. הכל פונים. אתם שומעים מה שקורה כאן? כן. עשור זהובים, אם אתה חוטף למישהו מצווה, לפעמים אתה חושב, אני אתן לו את הטרמפ. לא, חוטף לו את הטרמפ, זה בשביל בני. מי שרוצה לקחת אותי במקום בני, זה אתה צריך לשלם לבני, 10 זהובים, זהובים. אני רק אגיד מהר, כי זה כבר מעריב. אז אני רוצה לשאול אתכם, וילנה גאון, שהוא נפטר, כמה רגעים לפני שהוא נפטר, הוא החזיק את הציצי שלו ואומר, בכמה כפות, לא יודע מה, איזה מטבע שהיה להם שם בווילנה, בכמה גרושים אתה קונה את המצווה הזאת. ובואי למאמס כבר אי אפשר לקנות מצוות, אין לקנות מצוות. אז אני שואל אתכם, כמה כסף שווה לבוא בלילה לשיעור דף יומי? כמה זה שווה? בכסף. מישהו יכול לענות? אני לא רציתי שתגידו את זה. יש איזה תירוץ קצת. תלוי כמה ויתרתם כדי להגיע לכאן. אם פעם ויתרתם על 100 דולר להגיע לשיעור, השיעור זה שווה 100 דולר. אם ויתרתם 10,000 דולר, אז כל שיעור שווה 10,000 דולר. אז תלוי. אם למשל יש פגישה של, איך קוראים לזה? הורים וזה? אסיפת הורים? אז זה לא שווה כל כך. נחס. אם הנחס שווה יותר מה זה, אז זה לפי זה צריכים לדעת. רבוי סי שלכם ערב טוב ונעים.